לדעתכן אין לנו ברירה, אלא אנחנו חייבות להשקיע. למה אין לנו ברירה? המציאות מתייקרת, אוקיי. עוד מישהי. למה אין לנו ברירה ואנחנו חייבות לבוא ולהשקיע את הכסף שלנו? למישהי יש רעיון? שאמרה על ההתייקרות, האינפלציה כל הזמן עולה, יש פערים בין כמה שאנחנו מרוויחים. חייב שיהיה איזושהי יציבות וביטחון כלכלי. נכון, לגמרי. ובאמת זה לא מאפשר לנו העניין של החיסכון. יש דבר שקוראים לו מדד המחירים לצרכן, שזה בעצם ההתייקרות של המוצרים. כמה התייקר המיסים, דלק, המע"מ למשל, חשמל, בגדים, מסעדות, כמה זה עלה. ואינפלציה, זה מראה לי את האחוז ההתייקרות של המחירים בשנה האחרונה, שזה מה שאנחנו בעיקר שומעים, האינפלציה עלתה, זה בעצם התייקרות נטו של שנה, זאת אומרת מדצמבר 2023 עד דצמבר 2024, זו האינפלציה, שתדעו עכשיו היא 3.4, זאת אומרת בממוצע, המחירים התייקרו 3.4%. והשנה הנוכחית זה 4%, לא? יכול להיות, אני מסתכלת על האינפלציה תמיד, על השנה אחורה. אבל זה כן משהו שהולך לעלות, בגלל כל ההתייקרויות מחירים בשנה הבאה, שזה מה שהולך להיות, גם הוספתי בעוד שקופית מה ההתייקרויות. יש לנו עניין של ארנונה, שהיא עולה ב-5.3%, והתחבורה הציבורית דרך אגב היו צריכים להעלות את זה בינואר. 33%. נכון, ובסוף הם, לדעתי, הם יעשו את זה במרץ, כי הם אמרו שהם דוחים את זה, כי הרבה התלוננו, אבל זה כן יקרה, כנראה כאילו. מה את אומרת? זה לא משנה, זה לא משנה, בתכלס. נכון. אבל כן, אבל זה מה שקורה. יש לנו עליית מע"מ, שזה בעצם אחוז במע"מ, שעל פניו זה נשמע אחוז, טוב, שיקחו לי אחוז. אבל מה שזה יכניס למדינה זה 7.2 מיליארד שקל בשנה. זאת אומרת שזה בא מהכיס שלנו. זה לא ככה באוויר, זה בגלל האחוז פה והאחוז שם, ושל הדירות, של הביטוחים, של באמת הכל. אז זה עולה הרבה מאוד כסף. יש לנו גם את העניין של מס הכנסה שמקפיאים לנו את המדרגות. שורה תחתונה אנחנו משלמות יותר מס. ומבחינת המדד המחירים לצרכן, הדירות עולות בסביבות ה6% בשנה האחרונה, וזה בין 100 ל-200 אלף שקלים, ה6% האלה. ויש לנו התייקרות גם של תעריף המים, וגם של החשמל, וזה רק השנה. כל ההתייקרות הזאת, כאילו, לא נקרוס, כאילו, אנחנו כאנשים... זה משהו שהמעמד, בוא נגיד ביניים, כאילו יש כל מיני מעמדות, אז כאילו אנחנו כן, יהיה לנו יותר קשה, אנחנו נחסוך יותר דברים, בין היתר על עצמנו, מותרות, בשביל לשלם את הדברים הבסיסיים. זה מה אם את חוסכת. זאת אומרת שהפער יגדל ויהיה... בדיוק, זה מה שעושים. אבל מעמד הביניים, כאילו, הולך הוא מצטמצם, כן, פשוט נעלם. נכון. מה יהיה אז? זה באמת מטורף. גם הביטוח לאומי הולך לעלות, והולכים דווקא גם לקצץ לנו לביטחון או משהו, אז זה גם משלמים יותר וגם מקצצים לנו באיזשהו מובן. הקפאת קצבאות ילדים, באמת הרבה מאוד כסף. ותחשבו שעכשיו אתם אומרות, וואו, איזה יקר, תחשבו מה זה למשפחה שבאה ומנהלת משק בית, וכל דבר זה כמה מאות אם לא אלפי שקלים. עכשיו, אם החלטתן לא להשקיע ב4 שנים האחרונות, הפסדתן סביבות ה-13.8%, כי כל שנה זה מתייקר. כאילו, שנת 2024, 2023, זה כאילו כל שנה עוד מתייקרים המחירים ועוד מתייקרים המחירים, זה פשוט בקצב שונה. יש שנים שיותר ויש שנים שפחות, אבל תמיד המחירים יעלו. אבל על בסיס מה האחוז הזה? זה לפי מדד המחירים לצרכן. זה כאילו ההתייקרות, העלייה של המדד. כל שנה. כן, כאילו, חישבתי את זה. אוקיי. זה בכמה התייקר כל שנה? כן. כמה אחוזים? כן, זה ממוצע. כאילו, יש דברים שבו נגיד האוטובוסים ב-33%, והדירות ב6%, ויכול להיות לא, את הדלק ירד. הבנתי שעכשיו השמן זית יורד, אז יכול להיות שזה כאילו מאזן. יכול להיות. האמת שבמקרה שמעתי את זה אתמול, אז כאילו, זה מה שזה אומר. ואם למישהי הייתה, נגיד, אם אנחנו ניקח את זה פרקטית, 40,000 שקל, אז עדיין יהיה כתוב לה 40,000 אחרי 4 שנים, כן? זה לא שיהיה כתוב מינוס. אבל השווי האמיתי זה 34,000 שקלים. זאת אומרת, זה ירד וירד וירד, אם אנחנו בוחרות לא להשקיע את הכסף. אומרים שאם אתה לא בעלייה, אתה בירידה.
אין, כן. נכון, זה משהו שבסופו של דבר אנחנו נפסיד, כי זה לא שהכסף, אנחנו מפסידות כסף, אלא פשוט הכל מתייקר. איפה אתם מרגישות הכי הרבה את יוקר המחיה? דלק. אני חזרתי דלק? מתאילנד, גיליתי דלק, מיכל מלא. לפני שטסתי, כאילו 8 חודשים אחורה, זה היה 200 שקל, ועכשיו זה 234 שקל, מיכל מלא. מטורף. בהפרש של שנה? לא, 7 חודשים. 7 חודשים. שכירות. שכירות? העלו לכם כאילו את השכירות ההלוואות, ההלוואות, נכון. ביטוחים, הלחם והחשמל. חשמל? הכל עלה. נכון. קניות. נכון, בסופר אפשר לראות את זה בצורה דרסטית, כאילו לפני 5 שנים זה היה 600, עכשיו זה 1,000. הפעם הם עושים קצת, את יודעת, פסיכולוגיה הפוכה, הם משאירים את המחיר, אבל מורידים את הכמות? של המוצר, ואז הצרכן... יש כל מיני שיטות, כן, אבל רואים את זה בסוף, בקניות. רואים את זה כאילו ברשימת... מצטבר. כן. לוקחים את הבבא ורואים שזה יותר מחצי. שהרוב אוויר את אומרת. ממש, פעם היה 80 גרם, עכשיו 60 גרם, עושים לי טובה. לגמרי, בושה, מה שנקרא. כן. וזה הסיבה שבעצם מי שדוחה את ההחלטה, הם אומרים, טוב, אז אני אשאיר את הכסף בעובר ושב, לא יקרה כלום. אז אני דוחה את ההחלטה עוד שנה, עוד חצי שנה, אחרי הלימודים, אחרי החגים. הפער נהיה גדול מדי. הפער, בדיוק, אנחנו מגדילות את זה, כי בזמן הזה שאנחנו לא עושות כלום, נכון, הכסף לא קורה לו כלום, אבל הכל מתייקר בצורה לא הגיונית. לא, גם אם אני אצליח לחסוך 50,000 בשנה, ואז הדירות מתייקרות ב-150, מהמם. הפער הולך וגדל. נכון. בדיוק, יש לי עוד 100,000 שאני צריכה להדביק את הקצב, ומשנה לשנה. לא, אבל זה לא עולה ככה כל שנה. זה, בשנים הקרובות זה כן יעלה, כי יש גם מחסור בגלל ה... תתחילו לעשות בנדל"ן, חברים. אני מעדיפה בעסק, אבל בסדר. אבל נגיד, בוא נגיד, יש את העלייה של השכר הממוצע, אז זה סביבות ה-0.5%. זה מה שהשכר פחות או יותר עולה, שדרך אגב, השנה, כאילו עכשיו השכר הממוצע ירד ב-200 שקלים. שהכל מתייקר. הורידו הרבה הטבות גם. נכון, הורידו, כאילו השכר, אם זה פעם היה יותר גבוה, עכשיו קצת הורידו. אז יוקר המחיה בממוצע זה 3%. זה אומר שגם אם אני ארוויח יותר וגם אם אני אשמור את הכסף, ברור, אז את לא מצליחה לגשר על הפער הזה. נכון. אין לי איך, כאילו גם אם אני אחסוך וגם אני ארוויח יותר. גם מה הנטייה של אנשים שמרוויחים עכשיו יותר כסף? נגיד, הם צורכים יותר, אבל בפועל זה לא באמת, כאילו, הם לא יכולים, כי הכל גם ככה מתייקר. כן, גם המשכנתאות, הריבית פעם הייתה 1.6%, עכשיו היא 6%. נכון. העלו את ריבית בנק ישראל הרבה, וזה מטורף, כאילו, אנשים משלמים פי 3 יותר. בוא נגיד, דודה שלי גם שילמה 500 ועכשיו זה 1,500 על הלוואה. תלוי במסלול, אבל זה עלה כאילו, משמעותית. אז באמת חיסכון זה לא מה שיציל אותנו, כי גם אם יהיה לנו חיסכון מטורף בבנק, הערך של הכסף יישחק, זה אומר שכל שנה נצטרך להוריד מרמת המחיה שלי, אז כאילו, למה שאני ארצה את זה? גם יש לי המון כסף, למה שאני ארצה כל שנה להוריד יותר ויותר ויותר מרמת המחיה? אין סיבה הגיוני שזה יקרה. כאילו צריך שיהיה כסף בעובר ושב? לא. זהו, כמה היית ממליצה באמת להשאיר? אז כסף בעובר ושב בתכלס זה כאילו כל אחת בהעדפה שלה. יש את הקרן כספית וכל מיני דברים כאלה שזה שומר על הערך של זה. את לא באמת מרוויחה, אבל את כן תשמרי על, אם האינפלציה היא עכשיו 3.4, נכון לעכשיו... כל הכסף בעובר ושב את לא הכל, אני משאירה קצת, שיהיה לי, את יודעת, אוויר, אבל אני משאירה חודש מחיה, משהו כזה. זהו, זה תלוי, כאילו אם את... כן. אם זה, כאילו, את שכירה, אז כאילו אין בעיה שכאילו את מקבלת משכורת, אז את יודעת, בדיוק, אני, זה קצת יותר בעייתי. אז אין באמת סיבה. ואז מה שזה אומר זה שאם אתם בעצם מרוויחות עכשיו על הכסף שלכם, בעובר ושב ואתם לא מרוויחות, אתם מרוויחות פחות מ-3.4, אז אתם בעצם מפסידות כסף. זאת אומרת, אם אפילו הפיקדון הבנקאי זה 2%, ויוקר המחיה זה 3.4, אתם מפסידות כסף. אותו דבר גם אם אתם, אם בעובר ושב, הם נראה לי מביאים 0.01, משהו כזה, כאילו ריבית זכות, מי שיודעת על מה אני מדברת, שמקבלת את זה כמה אגורות, אתם על 0.01%, אבל יוקר המחיה זה 3.4. ובגלל זה אנחנו צריכות לפחות שאנחנו נקבל... את משלמת... מס, נכון, 15%. כאילו את לא הרווחת, אבל את משלמת מס. כשאת מקבלת, יש לך כמה עשרות, כמה אלפי שקלים בעובר ושב, הם מביאים לך איזה כמה אגורות.
זה כן יכול לרדת, זה תלוי בריבית בנק ישראל, אבל נכון לעכשיו היא, כאילו, זה תלוי ביוקר המחיה. זה סיכוי ממש נמוך, זה סיכון ממש נמוך. זה כאילו תלוי ביוקר המחיה בעצם, אז תחשבי שזה אומר, לא יהיה יוקר מחיה במדינה, אני בספק. יותר הגיוני שיהיה חייזרים מאשר... סיבה, אם אני משקיעה בקרן כספית, ואז מושכת את הכסף, הם לוקחים לי על זה גם מיסים? בטח, 25%. על הרווח. על הרווח, אז כן. אז גם, כאילו, במקום, אם עכשיו יש אינפלציה של 3.5%, נכון. אז עולה לי הכסף 3.5%? אז הכסף בקרן, אני אגיד לך מה, קרן כספית, את מדברת על הקרן כספית, נכון לעכשיו, קרן כספית היא 4.5. זה לפי ריבית בנק ישראל, זה המספר. עכשיו, אם האינפלציה זה 3.4, הרווח האמיתי שלך זה 1.5%, את מסכימה איתי? זה אינפלציה, זה הרווח שאת מקבלת מהריבית, כאילו הקרן כספית, אז זה הרווח האמיתי שלך. נכון? על זה לוקחים לך 25%, על הרווח האמיתי. עשיתי בזה. אם אינפלציה, אם גם ככה הערך של הכסף שלך נשחק, בוא נניח את זה, אוקיי? 200,000, 172,000 שקל, כאילו הוא שווה בתכלס. נכון. אוקיי? ועכשיו את אומרת שאני משקיעה בקרן, אני שמה את הכסף שלי בקרן כספית, ואז על הרווחים לוקחים לי 25% מס. נכון. עשיתי בזה. הכסף שלי גם ככה, אם אני מוציאה אותו אחר כך בקרן כספית, שווה לי גם ככה הוא לא שווה כי הוא עולה לך. עולה לך ב4.5. בסדר, כמה... את לא מרוויחה באמת. את לא מרוויחה. בדיוק, זה לא... אז מה ההבדל? בדיוק, קרן כספית, התפקיד... איך אני שומרת על הערך של הכסף? זה לשמור על הערך של הכסף, הקרן כספית. כן, אבל גם ככה, 1.1% מהרווח. טוב, בוא בוא נגיד שאני אפסיד פה פחות מאשר... את לא מפסידה, אבל תחשבי שהכל עלה ב4.5, הקרן כספית שלך, והאינפלציה זה 3.4, אז את מרוויחה, אבל 1.1% את מרוויחה באמת מעל האינפלציה, כי מבחינתי זה לא רווח. 25% מס על הרווח האמיתי שלך, אחרי אינפלציה. אם, בנות, אני עוד פעם אסביר, אם הקרן כספית אתם שמות, זה 4.5 נכון להיום, האינפלציה, התייקרות המחירים, זה 3.4, זה אומר ש3.4 הכל עולה, אבל הכסף שלכם עלה 4.5. אז מה שההפרש, הרווח האמיתי, זה המיסוי. דרכי זה, הכסף שלכם יהיה שווה יותר, פשוט ממש קצת. כי המטרה של הקרן כספית זה לא להרוויח כסף, אלא לשמור על הערך של הכסף. כאילו אם שמת 200,000, אז יש לך שם 200,000 בשקל? לא בשקל. יעלה לך ב100 שקל? לא 100 שקל, יעלה לך 5%, כאילו נראה לי אני לא יודעת, כאילו אין לי את החישוב הזה עכשיו, אבל תעשי 200,000 כפול 0.045. אוקיי, אבל אמרת שלהוריד את ה-3.4, אז רק כפול 1.5, לא? נכון, זה הרווח האמיתי את מדברת, אז כן. מה שבאמת הרווחת זה 1.1. אבל כאילו עדיף, סכומים כאלה עדיף כאילו להשקיע יותר בשוק ההון, ועוד איזה 50,000 בקרן כספית שיהיה נזיל. תלוי מה המטרה שלך, כאילו אם את צריכה את הכסף הזה עכשיו, אז לא, אל תשקיעי. מה שנזיל בקרן כספית. כן. ומה שלא, עדיף כבר בשוק ההון. בשוק ההון אתם תרוויחו, פה המטרה זה שפשוט תשמרו. ומכאן מגיעה המציאות שאנחנו חיות, ש80% מהישראלים במינוס, כי כולם אומרים לנו, תשקיעו, שימו את הכסף רק בבנק, בבנק זה הכי בטוח. אבל בבנק בתכלס אנחנו מאבדות מהערך של הכסף שלנו. גם כאילו פיקדון בנקאי, נגיד 4.5%, לוקחים לך על הכל 4.5%, נכון? לא לוקחים לך מהרווח. שאתם תבינו, פיקדון בנקאי, נגיד זה קרן כספית, זה אינפלציה, ונגיד יש למישהי, נעשה עוד אחד קצת, 4% פיקדון בנקאי, אוקיי? סבבה, אבל עכשיו אני אעשה 4 כי בשביל החישוב. אבל את מרוויחה טיפונת, ממש קצת. אז נגיד אם מישהי מקבלת 4%, אז מהפיקדון הבנקאי. כן, פיקדון בנקאי. אז היא אומרת, יש לי יותר מהאינפלציה. אבל אז, נכון, יש לכם בקרן כספית העניין הזה שלוקחים לך על הרווח האמיתי, אז בבנק אומרים לכם, לא, אתם הרווחתם 4%, שלמו לי על כל 4%. ואז... על כל הסכום? כל 4%, כן. לא אכפת להם אינפלציה 3%, 2%. הם לא מקזזים את האינפלציה. זה אומר שאת, כאילו... הפסדת כסף. אבל רק 15%, 15%, נכון.
נכון, אבל אז זה יוצא 3.4. אחרי המיסוי, הפיקדון הבנקאי, יהיה לך 3.4. אם אתם עם פיקדון של 4% בבנק, אתם תרוויחו באמת 3.4 כי הם לקחו לכם מיסים. אז זה אלה האינפלציה. זה אלה האינפלציה, נכון, ובגלל זה קרן כספית זה לרוב עדיף. זה כל אחד לפי המטרה שלה, העניינים שלה, יש אזרחויות, אני לא אכנס לזה, אבל שורה תחתונה אתם תרוויחו יותר בקרן כספית. קרן כספית? יכול להיות לשבוע, ליום. לא, אבל כל פעם את מפקידה? את בוחרת. את בוחרים בעצם מתי להוציא. כאילו אין לך נעילות, זה לא בנק. כל עוד את לא משחררת באופן יזום, הכסף נשאר? מה את אומרת? כל עוד את לא משחררת באופן יזום, הכסף נשאר? נכון, נכון. כאילו אם הכנסת X, אין מצב שתוציא פחות מ-X. הסיכון שיש בקרן כספית זה כאילו שזה יהיה כביכול... ריבית, אני אגיד על זה מילה כי אני לא רוצה ללמד אתכם על קרן כספית כי זה קצת יותר. הריבית היא תלויה ביוקר המחיה, זאת אומרת אם יוקר המחיה יהיה גבוה, הריבית גם היא תעלה. זאת אומרת, בשביל שהריבית תרד, יוקר המחיה צריך לרדת. נכון לעכשיו זה לא נראה שזה עומד כי הכל עולה, את מבינה? אז הסיכוי הוא נמוך, יש סיכוי שירד יוקר מחיה כאילו, את מבינה? זה אומר שלא יהיה יוקר מחיה במדינה. אז כן. יש לי עכשיו שאלה. רק- עכשיו אמרת שלמשל אנחנו לוקחים את הכסף ומשקיעים אותו במדד כזה ואחר, אוקיי? עכשיו אני רוצה לראות אותו לעומת הקרן כספית. אם למשל השקעתי את אותו כסף שלי, נניח שמתי אותו בקרן כספית, לא הפסדתי את הכסף, שמעתי על הערך שלו. בקרן אוקיי? כספית. בקרן כספית. נכון. גם אם הוצאתי את הכסף, עדיין לא פגעתי בערך שלו. עכשיו, את אותו כסף שאני יכולה לשים בקרן כספית, אני יכולה להשקיע אותו. ועל ההשקעה הזאת את אומרת גם רק על הרווחים אני יכולה... נכון, אבל שם את מרוויחה 10%, פה את מקבלת סביבות 4%. לא, אבל... בהשקעות. שם זה השקעה לטווח ארוך נכון, יותר. נכון. כי הכל בסיכון, זאת אומרת, אם את משקיעה לטווח ארוך, הסיכון שאת תקחי הוא יותר גבוה, כי את צריכה אותו עוד 10 שנים. אבל כסף שאת צריכה עוד חודש או עוד חצי שנה, אז את לא יכולה לסכן אותו שפתאום הוא ירד. כי יכול להיות שבחצי שנה השוק ההון ירד. כן. אוקיי, יאללה, בנות, אני ממשיכה. אז איך אנחנו נלחמים ביוקר המחיה? כמו שאתם רואות, עכשיו זה 3.4. זה אמור לעלות בגלל עליית המע"מ, כל החשמל, ארנונה, עניינים. בסופו של דבר זה ירד, ככה זה ריבית דרך אגב, זה יורד ועולה. האינפלציה כאילו, הכוונה. אז יהיה לנו תקופה מאתגרת, אבל גם זה משהו שירד. אז אנחנו פשוט צריכות באמת להבין איך אנחנו מייצרות 3.4% על הכסף שלנו, כי אם לא אנחנו מפסידות. כאילו, אז אם עכשיו למישהי יש פיקדון, או שמה כסף בעובר ושב, והכסף שלה עושה פחות מ-3.4% בשנה, היא מפסידה כסף. אז זה קודם כל הפיקדונות הבנקאיים שפחות, אז באמת תדעו את זה, כי אתם הולכות אחורה. כי יוקר המחיה עומד על ה-3.4. זאת אומרת שאם אנחנו לא נדביק באותו הקצב, אנחנו נפסיד. אבל יוקר המחיה לא ירד או שיעלה? לא, זה משהו שהוא כאילו, זה משהו שהוא מחזורי, זה משהו שיעלה וירד, יעלה וירד, אבל תמיד יהיה התייקרות מחירים, זה מה שחשוב לי לומר. בין אם זה עכשיו, בוא נגיד 4% בשנה בממוצע, ויש שנים שזה 2% בשנה בממוצע. בוא נגיד עכשיו הדירות עלו ב6%, יכול להיות ששנה הבאה זה יהיה 1%. את מבינה? אבל תמיד יהיה עלייה, תמיד יהיה עלייה. השאלה באיזה קצב, עכשיו זה קצב מטורף. בגלל כל המלחמה, גירעונות, עניינים, שאין קבלנים, הלוואי שיהיה ירידה, לא? יהיה ירידה מתישהו. ואז יהיה עדיין שווה להשקיע לטווח ארוך. כן? לארוך כן, לקצר. מה, לקרן כספית? כאילו אם יהיה הפוך מאינפלציה, כאילו, ירד. זה ירד, זהו, במדינת ישראל זה לא כזה הגיוני, אבל אם כאילו... זה מה שאני רוצה שירד. את רוצה שתרד האינפלציה? יפה. זה כן קרה, אבל זה רק במצבים של מחסור, או כאילו כשהוקמה המדינה זה היה ירידה. כאילו, אבל עכשיו אנחנו לא במצב הזה. זה כאילו כן יכול לקרות תיאורטית, אבל גם אם בוא נגיד האינפלציה תרד והריבית גם תרד, השקעות בשוק ההון זה לא קשור. כן, הם ימשיכו לעלות ולרדת ולעלות ולרדת. שיהיה כאילו לא יהיה דחוף להעביר את הכסף מהעובר ושב להשקעות? יכול להיות, כן, יכול להיות. עכשיו את 3.4, יכול להיות שהאינפלציה היא 1%, אבל היא תהיה תמיד. סיוון, את חשבת בשקף הראשון איך אנחנו יכולים לנצל את העניין של, אם אני זוכרת נכון, את העליית מחירים הזאת. נכון. אז בעצם מה שאני מדברת זה על הקרן כספית, ועל בעצם זה שיוקר המחיה, נכון, הכל עלה, אז גם הריבית היא גבוהה. אז זה משהו שאנחנו יכולות פשוט
להשקיע במשהו, או יותר נכון לחסוך, במשהו שהוא דומה לאחוז הזה של בין אם זה קרן כספית, או כל דבר שייתן לך יותר מ-3.4. זה המטרה, וגם עכשיו אני עוברת על הפתרון של להתמודד עם יוקר המחיה. למי שיש ניחוש? הפתרון של יוקר המחיה, הפחדתי אתכם, עכשיו אמרתי לכם דברים, יוקר מחיה, ארנונה, חשמל, מה אנחנו יכולות לעשות עם זה? בא לי להגיד כזה, להתנגד לקנות את כל החברות האלה, שעושות עליהן מונופול. כן. זה כל החברות, ואז לא נוכל לקנות כלום. כן, זה הבעיה, נכון. כן, אז כמו שמישהי אמרה, בעצם השקעות בשוק ההון, ועכשיו אני אדבר איתכם על מושגים בסיסיים, שיעזרו לנו להבין את עולם ההשקעות בצורה יותר פשוטה, בגובה העיניים. כי זה הפתרון, לבוא ולהשקיע את הכסף, כי באמת זה משהו שרק במגמת עלייה, והכל מתייקר ומתייקר. מה זו מניה? לפני שאני ככה אגיד, מישהי יודעת? מישהי שמע מה זו מניה? חברה ציבורית יכולה מהבעלות של החברה. לא, מה רצית להגיד? לא, אני לא יודעת. נו, תגידי. טיפה מה אמרתי? מהבעלות של החברה. מדהים. אוקיי, תודה לך, טל. כן. זה היה רשמי. כאילו חברה שמגיעה לרמה מסוימת, היא כבר צריכה להנפיק את עצמה? לא, היא בוחרת אם להיות פרטית או ציבורית. היא ציבורית, זה אומר אני חושפת את כל המידע. פרטית היא לא חייבת, אז היא לא נסחרת. נכון. זה בעצם אומר שלכם יש חלק מאוד מאוד קטן מהבעלות של החברה. זאת אומרת שאם אתם קונות מניה, אתם יכולות להיות הבעלים של אפל, הבעלים של מטא, של אינווידיה. וזה 1%, נכון, אבל כשהיא עולה, גם האחוז שלך שווה יותר, כי היא שווה יותר. אז תוכל למשוך את הכסף מהאחוז הזה? כן. יכולה למשוך, כאילו, את קונה חלק ממניה, הם אומרים לך $100, ואז בוא נגיד החברה עכשיו מרוויחה ממש הרבה, נגיד עלה לך $200, אז את מרוויחה את ההפרש, אם את מוכרת. אם את מחזיקה, את לא מרוויחה, רק ברגע שאת מושכת את הכסף. יש על זה גם בטח מיסים? 25% מס על הרווח, כן. ניחש נכון. אז באמת, אם לחברה יש 1,000 מניות ומשקיעה אחת מחזיקה ב-100, זה אומר שיש לה 10% מהחברה. כמובן שאנחנו משקיעות, זה אחוז יותר קטן, אבל זה אומר בעצם שהיא מרוויחה, אז אני מרוויחה. זה אולי לא רלוונטי לנו, אבל אם אתם מחזיקים מספיק מניות מחברה מסוימת, אז יש לכם גם say על הרבה... קבלת החלטות. כן. זה בהרבה כסף. כן, 50%. כן. אבל אולי לסטארט-אפ. אולי בהמשך את אומרת. שליטה. אם אתם מציבות, אתם תגיעו לזה. זה מה שאני מאמינה. אז אפשר באמת לקבל חלק מרווחי החברה, ויש לנו את הזכות למשוך בכל עת. כאילו, אנחנו מוכרות בכל מצב, אין דבר כזה נעול, לא נעול, תמיד יהיה אפשר למכור, ככה שאתם לא חייבות להחזיק את זה. או גם למחירה יש איזה מיסוי? אם את קונה מניה נגיד ב-100 ומוכרת ב-100, אז כאילו את לא מפסידה, כן יש עמלות קנייה ומחירה, זה כן, בפן הטכני, כי את משקיעה דרך בית השקעות או בנק, אז הם ירצו את העמלה שלהם. זהו, הם תמיד מרוויחים, הבנקים ובתי השקעות תמיד מרוויחים. אם תלמדו להיות הבנק, אתם תהיו מיליונריות, תעשו כסף מכסף שלו שלכם. ומדד זה כמות מסוימת של מניות בעל מכנה משותף, שמכיל את החברות המובילות ביותר בשוק, בין אם זה מדד הטכנולוגיה של ארצות הברית, בין אם זה מדד עולמי, S&P 500 שזה, מה זה אומר? לא מדברת רק על החברות המובילות. נכון. ה-500 המניות המובילות ביותר, החזקות ביותר בארצות הברית, וגם מה שיפה בזה, זה שהמדד הוא לא נשאר, בוא נגיד, אני קונה משהו והחברות שלפני עשור הם עדיין איתי. יכול להיות שהם החליפו, כי אם נגיד אינטל, שמעת על אינטל? כן, אם אני איתה חלשה יותר, אז היא כאילו פשוט יוצאת ומניה אחרת נכנסת במקומה. בדיוק, היא לא מובילה ביותר. זאת אומרת שגם אם חברה אחת מפקששת כביכול ומקטינה, הרווחים שלה קטנים, זה אומר שהיא כבר לא מה-500 המובילות ביותר, או אם היא הייתה אחוז מסוים, נגיד 10% מהמדד, היא תהיה אחוז. כי אתם משקיעות תמיד ב-500 החברות המובילות ביותר. ולמה ההשקעה במדד היא פשוטה ובוא נגיד בטוחה מבחינת ההשקעה בטווח רחוק? אז אנחנו תמיד גדלים מבחינת האוכלוסייה. זאת אומרת, הרווחים גדלים כי יש יותר עובדים, יותר צרכנים, יותר מפעלים.
win-win situation, זה כאילו הכל, זה תמיד יעלה. אנחנו נשארות עם המניות הטובות ביותר, כמו שאמרנו עכשיו, אם אחת עולה, אחת יורדת, אז זה פשוט מאזן אחת את השנייה. נגיד, אם מישהי, אינווידיה, אני לא יודעת אם שמעתם, מישהי שמע על אינווידיה? כן, השבבים. שהיא עלתה באיזה 200% בשנה וחצי. אז אתם מבינות, עכשיו היא נכנסה, או אם היא הייתה באחוז קטן מסוים, במדד עכשיו הוא יותר גדול, בגלל שהיא ממש מרוויחה הרבה מאוד כסף, משקיעים בכל התחומים, ואז אנחנו נמנעות מתזמון השוק. פיזור. כן, יש פיזור ואנחנו לא מתזמנות כאילו, זה יעלה, הסייבר זה פה, שם, אלא אנחנו משקיעות בחברות המובילות ביותר. ופיזור השקעות, משקיעות בחברות בינלאומיות, זה שאנחנו גרות במדינת ישראל, זה לא אומר שאנחנו חייבות להשקיע רק בישראל. למרות שזה אחלה. את יכולה רגע לחזור שקופית הקודמת? כן, תודה. מושלם. אני רואה שם משהו על S&P שאחרי זה... את יכולה, כן. נכון, יש כמה סוגים של S&P? כן, את נכנסת איתי לדקויות, אבל כן. אם יהיה מקום לשאלות תשובות, אני אשאר לכם גם מבחינתי עד 8 במקום קידוש, 6. אבל אני רוצה כאילו להספיק את החומר. אז כן, יש כמה סוגים. יש כל מיני סוגים של קרנות. מי המציא את זה? כאילו בטח יש מישהו... בתי השקעות בחו"ל, בישראל, והם אלו מי מרוויח כאן? כן, אנחנו עושות את ה-S&P 500, מי מרוויח בזה? את משקיעה בחברות שמאפשרות להם לצמוח ולגדול, כי את מביאה להם כסף בעצם בשביל אחוז בחברה, נכון? אז החברות האלה מרוויחות, וגם בנוסף את משלמת עמלת קנייה, ומכירה כאילו. אז זה לבית השקעות. כן, אבל זה עמלות מאוד נמוכות ביחס לאם היית הולכת למקומות אחרים. אז מה בעצם ההבדל בין חברה שמחליטה פתאום להנפיק את עצמה, מהמם. הולכת להיות ציבורית, כאילו עכשיו תלויה או להפך נעזרת במניות של אנשים פרטיים? היא לא נעזרת, היא כאילו, החברה שהיא רוצה לגדול זה כי יש לה רווחים, ואם לא ישקיעו, כאילו אם היא תפסיד, מי ישקיע בה? מבינה? זה בשביל לצמוח ולגדול, אז היא צריכה עוד גיוס, בדיוק, גיוס של כסף. מגיעה לגיוס מאנשים פרטיים. אנחנו. כן, יכול להיות שגם טייקונים וחברות וזה, אבל גם אנחנו, שזה פלטפורמה שלא היה תמיד, כאילו, זה לא כל בן אדם פרטי תמיד היה יכול להשקיע בחברות המובילות ביותר, תחשבו איזה, כאילו, זה העולם הווירטואלי, זה משהו שמאוד עזר, כן. למרות שאני הבנתי שזה לא מדויק, כאילו אם יש חברות שהן ממש מצליחות, מהמם. הן לא תמיד... אם הן פרטיות, אז אנחנו לא יכולות להשקיע. כן, אז הן לא תמיד רוצות לצאת. יכול להיות, יכול להיות. אבל אם מדברת איתך... מה שנסחר בבורסה, כאילו. כן. לא כולם רוצות לחשוף את הנתונים, כן. סבבה, בואו נדבר על תודעת שפע. תודעת שפע זה לחשוב שיש לנו באמת את כל הדברים שיספיקו לנו, כאילו, להיות בחיים שאני לא מאמינה שכאילו יש לי, צריכה לחסוך כמה שיותר ולחסוך על עצמי ולאגור, כי מה שקורה, המיינדסט שלה, בואו נגיד חסכנית, זה לבוא ולחסוך כמה שיותר, כי מפחיד אותי העתיד. כי אם עכשיו אני רואה שמתייקר, מה יקרה עוד כמה שנים? אבל בתודעת... כן יכול להיות טוב לכמה שנים הראשונות, לקחת זמן למנף את עצמי, וכאילו אני פשוט, סליחה שכאילו אני כאילו פחות מסכימה עם זה. אוקיי. כי אני בשנתיים שלוש מאוד מאוד... השאלה אם את, מבחינתך זה היה משהו שאת הרגשת איתו בנוח, כי אני מדברת על משהו של לשלב. אבל אחרי זה אני קוצרת את הפירות. כן, אוקיי. אבל זה זמני. זה זמני. יש אנשים שחיים ככה תמיד, את מבינה? אוקיי. כולנו חסכנו שנה, שנתיים, וזה, לטיול הגדול לפני צבא וזה, אבל בסוף נשאר לך 10,000 שקל, משם את יכולה לצמוח, כאילו, את לא רוצה כל החיים לחסוך. לחסוך אני אם מתכוונת. זה זמני, שנה, שנתיים, שלוש, כולנו היינו בזה. אני מדברת שיש לך את הכסף, אני אגיד לך מה, אני ראיתי הרבה בנות, דיברתי איתן, שיש להן 100-450 אלף שקל בעובר ושב, והן ממשיכות לחסוך ולחסוך ולקנות רק מה שזול, ואז כאילו אני אומרת, למה אתן חוסכות? כאילו אם אתן לא מוכנות להוציא, לא על טיולים, לא על עניינים, יש לך כסף, את לא... בדיוק, על זה אני מדברת. כמובן לעשות את זה בצורה אחראית, לא עכשיו לפזר כספים. אני בכל זאת יועצת פיננסית, אבל כן, להשקיע על עצמכם. להשקיע ולא להגיד, אני לא אלך לספא כי אני מפחדת שלא יהיה לי כסף, אלא אני אתכנן את זה, אני אבין, אוקיי, מה עושה לי טוב? אני בסופו של דבר חוסכת כסף למה? בשביל ליהנות, נכון? לא בשביל שיהיה מספר יפה בעובר ושב, ואז הבנק ישקיע לי אותו. אלא בשביל באמת ליהנות מהחיים. ותודעת שפע בהכרח, זה משהו שבאמת זה נשמע פשוט, אבל זה הפיל לי את האסימון באיזו הרצאה שהייתי, שבהכרח בשביל לחיות בתודעת שפע אנחנו נצטרך להוציא על עצמנו כסף. כי אני לא יכולה לחיות בתודעת שפע ורק לחסוך על עצמי. אני צריכה להוציא די הרבה. אני, בוא נגיד, גרתי באמת במגדל יוקרה, כאילו בגינדי, בתל אביב, אז זה עלה לי כסף. ללכת לספא עולה לי כסף.
זה העסק, 30,000 שקל בחודש, תקציב, עולה כסף, מה לעשות? וזה... האמת שאני הייתי בייעוץ עסקי במועדון היזמים, הייתי כזה שנה בליווי עסקי שם, אז יש להם כל מיני הרצאות. אני התפתחתי מאוד, אתם רואות אותי כאן, אז כן, האמת שמאוד. אם את רוצה, נדבר על זה בהמשך. אבל היופי זה לא רק לראות, להגיד אני מאמינה בתודעת שפע, אלא אשכרה לבצע. זאת אומרת, להגיד, אוקיי, אני נפרדת מ10,000 שקלים, אני הולכת לתת ל60,000 שקל לבוא ולעבוד בשבילי, שייצר לי כסף מהכסף שלי. כי בסופו של דבר, אם אני אחיה בצמצום, אני לא אצליח להשקיע, לא על הידע שלי, לא להשקיע כסף, לא ליהנות מהחיים. זה ההבדל בין המיינדסט באמת של החסכנית, שדיברתי על זה הרבה באינסטגרם, למשקיעה. של אני אעשה את זה בצורה חכמה, אבל אני אוציא כסף בשביל לחיות בתודעת שפע. אני אוציא כסף בשביל שבסופו של דבר, זה ייתן לי את הביטחון הכלכלי. כי לאגור כסף זה לא נותן ביטחון, זה רק, ראינו, זה רק יורד הערך של הכסף, אם כבר ההפך. אני בחרדות שאני רואה את כסף בעובר ושב, באמת. את לא בחרדות? אני בחרדות, כי אני יודעת מה זה יוקר המחיה, מה הוא מחכה, אז אני... אז כן. ובאמת לראות את זה, ואלה הצעדים שהייתי עושה, אם הייתי צריכה להתחיל להשקיע מההתחלה. הייתי קודם כל, מה שבאמת מקשר אותנו למה שדיברנו בכנס, זה מה הלמה שלך, למה את רוצה להשיג את זה. את רוצה לבוא ולייצר לעצמך חיים הרבה יותר טובים, את רוצה לגור במקום מסוים, את רוצה לעשות טיול. מה זה יעשה לך? ממש לכתוב את זה. שברגע קשה יהיה לכם את באמת זריקת מוטיבציה לבוא ולעשות את זה, כי זה לא פשוט. לקבל ידע ממישהו שעשה את זה, כי אתם יכולות לבוא וללמוד לבד את עולם ההשקעות, יכולות לבוא ולחסוך כסף לבד, זה אפשרי, אבל בוא נגיד, אם אני אקשר את זה לנדל"ן, אני ארצה לבוא וללמוד אצל מישהו שעשה את מה שאני רוצה להגיע, במקום שאני אלמד לבד ואחקור לבד את כל עולם הנדל"ן. או נגיד, אם אני רוצה לבוא ושיהיה לי קוביות, אני אלך למאמן כושר שיודע איך להביא את התוצאות האלה. זה משהו שאתם יכולות לעשות לבד, שוב, אבל פשוט זה ייקח לכם יותר זמן. אני יכולה להגיד לכם שלמדתי לבד, לקח לי 4 שנים לבוא ולקבל את הידע שקיבלתי עד היום, ובנות שבאות אצלי לתהליך, הן תוך חודש, עד 3 חודשים, מגיעות כבר לידע של הפרקטי של לבוא ולהשקיע את הכסף שלהם בתיק כאילו שהן מנהלות בעצמן. ולהתמיד להשקיע בכל משך זמן מסוים, נגיד אנחנו רוצות לקנות דירה, סבבה כל חודש, 1,000 שקל, 1,500, מה שמתאפשר, שגם אני אוכל ליהנות מהדרך שלי וגם לחסוך בשביל ההשקעה שלי, ואז אנחנו נוכל גם להתמיד בזה, כי אם אנחנו רק נחסוך באיזשהו מקום, אני יכולה להגיד לכם על עצמי, זה כבר די, כאילו כמה אני יכולה לחסוך, אני רוצה גם ליהנות, כי אז אני עוברת כל כך הרבה שנים ואומרת למה אני חוסכת, אם אני לא מוציאה, אם אני לא משקיעה. בדיוק, כאילו כסף, אין לו באמת ערך, אלא מה שאני קונה בו. זה גם מתחבר למה שאמרת, שצריך להציב מטרות קטנות כל פעם בדרך ליעד, ואת לא יכולה לקפוץ ישר ליעד. נכון, בדיוק, להציב מטרות קטנות. ובגלל זה אנחנו אחר כך מבינות איך אנחנו יוצרות לעצמנו עוד אפיק השקעה. לאנשים עשירים מיליונרים, יש להם סביבות 7 אפיקי השקעה, בין אם זה נדל"ן, בין אם זה כאילו גם השקעות, אולי מטבעות דיגיטליים, אולי כל מיני שותפויות בעסקים. אז להתחיל להבין איך כאילו אנחנו עושות את זה וליצור לעצמנו גם כל מיני כיווני השקעה, שגם אם שוק ההון יהיה במצב לא טוב, יש לי גם נדל"ן. אם אין נדל"ן, אז אולי גם מטבעות. אני לא יודעת איזה מטבעות. כאילו לייצר כמה אפיקי השקעה, שלא משנה מה קורה, יש לך תזרים של כסף שנכנס לך כל חודש, כל כמה חודשים. כן. זה מהבחינה הזאתי. אז באמת מציאת הלמה, גם דיברנו על זה, אבל דייקתי את זה עוד יותר, מבחינת עוד כמה זמן אנחנו רוצות להגיע למטרה, מה המטרה, להבין מה החיסכון, לא באמת לקפוץ מעל הפופיק. כן, כאילו להבין איך את עושה את זה בפרקטיקה, כאילו אם אני אגיד ביטחון ובא לי עצמאות וחופש, זה נחמד, אבל בדיוק מה אני תכלס צריכה לעשות. בוא נגיד, אני רוצה להגיע ליותר רווחיות בעסק, אז אני צריכה לסגור יותר עסקאות. את מבינה? אז אני אפנה לי שעה, שעתיים בשביל יותר לדבר עם מתעניינים, כזה. כאילו משהו פרקטי קטן של אוקיי, אני רואה שאני במגמת התקדמות. עכשיו, איך אני יכולה להגדיל את זה? איך אני יכולה למנף את זה? אז אותו דבר לגבי, בוא נגיד, חיסכון, לבוא ולחסוך כסף ולהבין אולי ללמוד על קרן כספית, כל מיני דברים כאלה. אז להבין מה החיסכון החודשי וטווח השקעה.
אופי השקעה שתתאים לטווח שבחרתן. זאת אומרת, להבין במה אתם יכולות להשקיע, בהתאם למה שאתם רוצות להשיג. כי לכל טווח השקעה יש לה השקעה מסוימת. מישהי, יש שאלות? כן, יש לי. קודם כל, רק זה מתקשר למה שדיברנו רק בחוץ בהפסקה. אמרת, ואני בטוחה שפשוט עוד בנות ירצו את זה כאן. בתי השקעות אמרת שיש לך איתם איזשהו... כן. זהו, זה האמת, השאלות האלה זה על החומר, כי יש לי עוד את החלק האחרון, ואז אני אתן לכם שאלות חופשי. משהו על החומר, מה שדיברתי עכשיו, תודעת שפע? זה מתקשר, כי אם לא, אני אתן בסוף מקום לשאלות. כן. יש באינטרנט הכנסה פסיבית. אוקיי. אומרים הכנסה. אם אתם רוצים כל חודש לחשבון הבנק, 4,000, 5,000. לי זה נראה סתם... איך עושים את זה? לא נראה שזה... הכנסה פסיבית בגדול, את יכולה ליצור את זה מהשקעות בשוק ההון, אבל צריכה הרבה מאוד כסף בשביל זה. כאילו רק עכשיו אני יאללה צריכה להכניס 200,000, לצבור, נגיד תוך שנתיים אני יכולה למשוך כביכול, אבל לפגוע לי בריבית דריבית? כן. כן. זהו, זה הכנסה פסיבית? הכנסה פסיבית, אני לא יודעת מה מדובר, זה שוק ההון כאילו? כן. אז ברגע שיש לנו כמה מיליונים, או מיליון, או 2 מיליון, אנחנו יכולות למשוך כל חודש. וזה הכנסה. הכנסה זה כאילו כל חודש אני מקבלת סכום מסוים. אבל עכשיו שיש לנו סכומים של כמה עשרות, יכול להיות הכנסה, אבל הכנסה של מה? של 200 שקל בחודש? כאילו, נראה לי אנחנו רוצות קצת יותר. בדיוק. אז זה שקר אחד גדול, המילה הכנסה פסיבית. אני לא יודעת מה ראית, אז אני לא רוצה להגיד שקר כזה. יכול להיות מנדל"ן. אם אני מכניסה. לא, גם פה היה רשום הכנסה של 5,000 משהו, גם ראיתי. הכנסה פסיבית זה כאילו שאת לא עושה משהו בשביל הכסף. זה כמו שאני אקנה דירה, ישכיר אותה למישהו, וכל חודש אני אקבל 5,000 שקל אוטומטי מהשכר דירה. זה פסיבי, אני לא אז ככה הרבה מנטורים מציגים את העניין, כי הכנסה פסיבית, רוצים כל חודש 4,000 שקל, בואו תירשמו לקורס. בסדר, אני לא ארשם. זה עוד 100 שנה, שיהיה לך 2 מיליון, אז תרוויחי. זהו, זה הכנסה פסיבית שזה אפשרי שאת יכולה לפרוש בגיל מסוים לפני הפרישה. פה זה מראה לך את האמת, שזה יתרונות וחסרונות. כן, מדהים. טוב, אז מה למדנו היום? למדנו על האמונות של המשקיעה, זה שהיא מאמינה בעצמה, זה שהיא מבינה לאן היא רוצה להגיע, והיא מציבה מטרות ולא באמת לדבר באוויר, ולהבין איך אנחנו יכולות גם לחסוך כסף, זאת אומרת לעתיד, להשקעות, אבל תוך כדי אנחנו נשאיר גם כסף לבוא ולהשקיע בעצמנו, בדברים שעושים לנו טוב, בשביל שנוכל להתמיד וליהנות מהחיים שלנו בסופו של דבר, על הפוטנציאל שיש בריבית דריבית, שככל שאתם משקיעות בגיל צעיר יותר, ככה אתם עושות יותר כסף, ולא נפגעות מהאינפלציה. הדרך להשגת מטרות כלכליות, פירקנו, דיברנו על מטרות שבועיות, אמרנו להתחייב לחברה, אולי לשלם לה אם אנחנו לא עושות את זה, כל מיני דברים כאלה, ועל הדרך הפשוטה והרווחית ביותר, השקעה במדדים מובילים. בסופו של דבר זה להשקיע בחברות המובילות ביותר, ולטווח הרחוק זה משהו שזה יעלה, והצעדים שאת תוכלי לחיות בתודעת ובחיי שפע, לבוא, להשקיע בעצמך, להשקיע בידע שלך, להבין האם יש מישהו שהשיג את המטרה שאת רוצה להשיג, ואז את גם מקצרת לך זמן והרבה טעויות, ולאחר מכן לבוא ולהתמיד, ולעבור לשלב הבא, שזה באמת עוד השקעה. עכשיו, אני זוכרת שדיברתי איתכן בהתחלה, בתוכן עניינים, על ההזדמנות שאני הולכת לתת לבנות שרלוונטי להן, הסדנה, התוכנית ליווי איתי, אז עכשיו אני הולכת לדבר על זה, 10 דקות בערך,